אלו. קלרה, דה, שלום, מה שלומך? בסדר. יש לי בשבילך משלוח, קלרה. מה? משלוח. עכשיו אני לא יודע. בחוץ, קלרה. בחוץ? כן, בחוץ. איפה כלב? אני בבית אחת בבית, ואת? אני בחוץ. בחוץ? כן? איזה? בחוץ איזה? 155, 155. 5? כן. אני קלרה, נכון. ואת? אני זאב. זאב? כן? כן? אני צריך להביא לך משלוח, קלרה. כן, אני как бы, ну, אני סבתא. נכון, כן, סיפרת לי כבר. 6 נכדים? כן, כבר סיפרת לי, קלרה. אני יודע. יודע? יודע. תודה רבה. אני רוצה מתי? אני רוצה. עכשיו, קלרה, עכשיו, תראי, אני עושה פיפי בחוץ, פיפ. שומעת? בחוץ, אני גרה בצידר. תידר, כן, אני פה בתידר. כן. קלרה, את מכירה אותי כבר, קלרה, אני כבר הבאתי לך פעם אחת. אני פה בחוץ. בחוץ? בחוץ, תעודת זהות, תביא איתך תעודת זהות. תעודת זהות? כן. מספר? לא, אני צריך אותה עם תעודת זהות. את קלרה. סליחה, עכשיו, בסטרה. כן, קלרה, אני פה בחוץ. עכשיו, עם תעודת זהות, קלרה. כן, עכשיו. אבל תעודת זהות. דה, כן? אני עכשיו. מצוין, יופי. סליחה. הכל טוב, קלרה, אני מחכה. כן. בבקשה. Так. Клара. Ой, не сюда. לא, קלרה לא משוגע. בבקשה. עכשיו. Так. שלוש. לא, קלרה, בחוץ עם תעודת זהות, בחוץ, לא להגיד לי תעודת זהות. בחוץ? כן, בחוץ, אני עושה עכשיו, תשמעי, אני עושה פיפ, את שומעת? נו, אני לא יודע, עכשיו, 2, היא לא מבינה אותי. 2. אבל אני צריך תעודת זהות שלה, את רוצה לקרוא לה? 3, כן. 6, 1, 2. לא, קלרה, לא תעודת זהות. בחוץ, אני עושה פיפ. עכשיו אני לא יודע, потому что מתי 2. הנה, עכשיו בא לקרוא לך, תראי אותי בחוץ. Ричи собаки. Понял? את באה, קלרה, את באה? 2, בחוץ. כן, בחוץ, קלרה. כן.